לדברים שעושים להם רע. את אמרת לבנים שדוחים אותם, שמחיבים להם, זה מה ששאלתי. תשובה, אישה כמו בן אדם רגיל, מה רוצה? יפה. למה היא נושכת אליו? שיהיה לה טוב. שיכול להיות שיהיה לה טוב אם הוא עושה לה רע. תשובה, ועוד איך שיכול להיות. היא מחפשת אהבה. ואהבה מתבטאת בכך שאתה אוהב דבר רע. האהבה מתבטאת כאשר אתה לוקח דבר שהוא אמור לראות כרע ואתה מתייחס אליו כאל טוב. זה נקרא אהבה. אהבה נמדדת כאשר אתה הופך את הרע לטוב. כשהטוב הוא טוב, זה נחמד, זה לא אהבה. אז יש כאלה שמחפשים אהבה, שיהיה להם טוב. יש כאלה שמחפשים אהבה במובן של אני רוצה להגיש שאני אוהבת אותו כשהוא עושה לי רע. כי אז אני באמת אוהבת אותו. ולכן אני נמשך למי שעושה לרע. אבל זה... יש שני סוגים של אהבה, יש אהבה... זה מין... אני מסביר, יש אהבה שעושה לך טוב, זה טוב לך. אתה רוצה לזה אהבה רגילה. אתה אוהב את מה שעושה לך טוב. לפעמים אתה רוצה להרגיש אהבה יותר חזקה. עכשיו, אתה נמדד את אהבה חזקה, כשרע לך. אתה בכל זאת שם, זה סימן שאתה אוהב. זה היה תלות אישה. תלות ואהבה זה אותו מילה. כי זה לא תנאי, כי... יפה אמרת, כי זה ללא תנאי. ואז לא תנאי, צד שלך. אתה יודע שאתה אוהב ביום שרע לך ואתה נשאר, ולא אכפת לך תקרא לזה, ואתה יודע שאתה לא אוהב, ביום שכשרע לך אתה הולך, ואתה יודע שאוהבים אותך כשרע ונשארים. עכשיו, מול מי זה נכון? לא קשור לזוגיות, זה נכון באופן כללי בחיים. איך אתה יודע שאתה אוהב את המציאות? כשהיא כרצונך או כשהיא לא כרצונך? כשהיא כרצונך, אז אתה אוהב אותה, זה לא חוכמה. אתה אוהב את עצמך בכלל. אבל אם כשהמציאות לא כרצונך אתה אוהב אותה, אתה באמת אוהב את המציאות. אם כשהאישה מתלבשת ונראית יפה ואת אוהב אותה, אתה אוהב אותה רק אם. אתה אוהב את איך שהיא נראית, אתה לא אוהב אותה. אבל אם כשהיא נראית זוועה אתה אוהב אותה, אז אתה אוהב אותה. אותו דבר המציאות. אם כשהמציאות מתלבשת כרצונך ואת אוהב אותה, אז אתה לא אוהב אותה. אתה אוהב את זה שהיא מתאימה את עצמה אליך. אבל אם כשהמציאות נגד רצונך אתה אוהב אותה, אז אומרים, וואלה, אתה באמת אוהב את המציאות. יש לך באמת קשר אישי עם המציאות, עובדה שאתה אוהב אותה גם כשהיא נגד רצונך. כן, אבל יש פה משהו שהוא... ואנשים מחפשים זוגיות, אחת מהסיבות, כדי להצליח להגיע למצב שבו אתה אוהב גם כשזה נגד רצונך. ולכן, אני אוהבת את ההוא שלא רוצה אותה, כי אז אני נגד רצונך. כן, אבל... אתה חושב שבעצם אתה גם אוהב את עצמך. רגע, חכי שנייה, מה אתה אומר? מה שאתה אומר, אני תופס פה כדבר להתקור, כי אם אתה בעצם לא עושה... מה שאמרת זה נכון, לאף על פי כן. באופן יחסי, אם זה מוחלט, אבסולוטי... הוא אמר, אם באופן מוחלט, זה נגד רצונך, אז איך אתה אוהב את זה, ואם אתה אוהב את זה, זה נגד רצונך? נכון, באופן יחסי זה הרבה נגד רצונך, באופן יחסי, אף על פי כן אתה רוצה את זה. אוהב ולא אוהב זה בעולם יחסי. זה היה עברה. אתה לא מצב של המוחלט? אם אתה באופן מוחלט, זה נגד רצונך, אתה לא קיים. אם זה באופן מוחלט כרצונך, אתה גם לא קיים. המציאות היא לא כרצונך, ואף על פי כן אתה אוהב אותה. אז כאילו זאת אומרת שהיא כן כרצונך. זה כרצונך שזה לא כרצונך. זה יחסי כזה, זה לא בדיוק 100%. אוקיי. עכשיו עוד שאלה. רגע, זה הבנת את זה? זה הבנתי. מה הבנתי? הבנתי שהכל יחסי. ואתה מגדיר את זה שבן אדם... למה שבהורה תרצה גבר שמתעלל בה? כדי להגיש שאוהבת אותו ללא תנאי. אחת מהסיבות האפשריות היא זאת. יכול להיות עוד סיבות. כי היא חיה על חשבונו, כי היא משהו. אז בואי נניח שהיא אוהבת אותו. וכמה הוא פוגע בה, היא בכל זאת אוהבת אותו. אבל זה... זה עושה לה טוב שהיא אוהבת מישהו שעושה לה רע. לא, זה עושה לה טוב. לדעת שהיא אוהבת למרות שהוא עושה מישהו, ואין מישהו, זה בעצם את עצמה. זה תמיד את עצמה. הרי את מי רואה? היא רואה את עצמה. זה תמיד נכון, גם שהיא שונאת את עצמה. בסדר, זה אנחנו יודעים, אני אבל אומר משהו אחר. בעיקרון, לפעמים בן אדם מפיק הנאה מכך שהוא נהנה מדבר שעושה לו גורם הסבל. כי זה ההוכחה. מה הפסיכולוגיה שם? אז אני מסביר. כי בן אדם רוצה לחוש אהבה. לחוש אהבה זה בשתיים, לחוש שאתה אוהב, לחוש שאוהבים אותך. עכשיו, אם אתה רוצה להרגיש שאתה אוהב, עכשיו, למה מביאים ילדים? אחד מהסיבות, כדי שיהיה מי לאהוב בלי תנאים.
את כולם אוהבים בתנאים, צריך למצוא מישהו לא אוהב אותו בלי תנאים, גם כשהוא ירד. את מי אפשר לאהוב בלי תנאים? ילד. בוא נביא ילד, ואז יהיה את מי לאהוב, גם כשהם... גם זה מודעות? בתת מודע, זה מה שאתה רוצה. גם הילד זה אתה. בתת מודע אתה מביא ילד, כדי שתוכל לאהוב מישהו, גם כשהוא יעשה לך רע. זה מודעות. כדי שתוכל לאהוב את זה. בסדר, בסדר, זה כבר הבנו. עכשיו, מה שאני בא להגיד, אותו דבר גם בזוגיות, אין ילדים. את מחפשת מישהו, שאלך מישהו לאהוב אותו גם כשהוא יעשה לך רע. למה? כי את רוצה בתוכך להרגיש את המקום שבו את אוהבת ללא תנאים. למה? כי זה כיף, לאהוב ללא תנאים. אפשרי לאהוב ללא תנאים? כן. עכשיו איפה פה הבעיה? כן. אם זה יהיה בלי שום תנאים בכלל. האפשרי? אתה... כן, אפשרי. באמת? יש לך חיה שזה קיים? כן? לא צריך להוכיח שאפשרי משהו, כי הכל אפשרי. אתה מרוכז? כן, כל הזמן. אז תקשיב. אתה תוכיח לי שזה אפשרי, נכון? לא צריך להוכיח למשהו שהוא אפשרי, כי הכל אפשרי. יש דברים שלא צריך להוכיח. לדוגמה, שמשהו אפשרי. אבל זה ברמה גבוהה שאתה מחובר לעצמך. מה לא אפשרי? מה לא אפשרי? אי אפשר באמת לאהוב בלי שום תנאים. כי אם אתה אוהבי גבר בלי שום תנאים, אז למה דווקא אותו? אתה לא אוהב את השכן. אתה יכול לאהוב לא אוהב לך, אתה יכול לאהוב את הקיר. אבל דווקא אותו. לכן, את מציבה לו תנאים, אז בשביל התנאים האלה, את אוהבת אותו בלי תנאים אחרים. את מחפשת מישהו שהוא יתאים לתנאים, כדי שתאהבי אותו בלי תנאים. שיתאים לה בלי תנאים, ואז אני אראה אותו בלי תנאים. לא, שיתאים לתנאים כדי שתוכל לאהוב אותו בלי תנאים. זה כמו שהוא יהיה שהוא מספיק יעמוד בקריטריונים מסוימים, כדי שתוכל להגיד, אני עכשיו אוהבת אותו למרות שהוא לא עומד בקריטריונים אחרים. כאילו זה יחסי. קצת תנאים, קצת בלי תנאים. שאלות על הנושא הזה? מה לגבי החיסרון? יש את הקטע הזה של בן אדם דוחים אותו, אז כאילו זה מעורב לדוגמה איזה סוג של חיסרון מסוים. מה שאתה אומר זה נכון, אבל היא שאלה שהיא שאלה את השאלה בצורה אחרת, היא שאלה למה היא נמשכת למישהו שעושה לרע. לא מההיבט של אתגר, האמת שלמה זה עושה לטוב לאהוב אותו, למה היא אוהבת דברים כאלה. לא, אבל זה גם קשור לזה. יש גם את התשובה הקלאסית הידועה, כי הוא לא רוצה, ואם הוא לא רוצה זה יותר אתגר, לכן היא רוצה אותו. אז מה ההבדל בין התשובה הזאת לתשובה הזאת? שאם היא תענה לה בראש...